וכשאנחנו מעיינים במכות שמופיעות בפרשת השבוע שלנו וממשיכות גם בשבוע הבא פרשת בו, מכות מצרים, בוודאי שמעבר לרצון לגאול את ישראל, שזה יכל להיעשות ברגע אחד על פי רצונו של מקום, יש כאן בוודאי גם דין קשה על כל ההתנהלות המצרית, על כל העוול המצרי של עבודת פרך, עבודה קשה, ועל השמדת כל הבנים. שבע מכות מופיעות פרשת השבוע שלנו, והמכות הראשונות בעצם באות לשקף למצרים, לאנושות המצרית, איפה הם נמצאים, לאן הם הגיעו. מצרים מדינה מאוד מתורבתת, עם מלכות, סדרי שלטון, חכמים, חרטומים, אומנים, סופרים, יוצרים, עם כהנים, כהני דת, מדינה עם מערכת כלכלית מפוארת, מעמד בינלאומי, מדינה בראש התרבות ובראש הממלכות, במרכז המדינה נמצא היאור, והיאור הזה הופך כולו לדם. באמת היאור הזה כולו דם. ביאור הזה הוצאו להורג רבבות רבבות ילדים. היאור הזה הוא בית מטבחיים אחד גדול. הוא כולו דם. היאור הזה כולו מחנה השמדה. צריך לשים את המראה מול הפנים של מצרים ולומר להם בצורה מאוד ברורה, היאור שלכם הוא מלא דם. איך אתם יכולים ללכת בשלווה לשתות מים מהיאור? איך אתם יכולים? אתם לא רואים שכל יום רוצחים שם ילדים? ואתם ממשיכים ללכת לשתות מים מהיאור? איך אתם יכולים להמשיך להשקות מים מהיאור לחקלאות שלכם? להמשיך את שגרת החיים הרגילה סביב מעגל המים? חקלאות, שתייה, בישול, רחיצה, כביסה, החיים נמשכים, התעשייה נמשכת, ושופכים פה דם ללא הפסקה, מחנה השמדה ליד הבית שלכם. צריך לשים ראי ברור וכואב ומזעזע למדינה מתורבתת, איך הגעתם למקום הזה שהחיים מתנהלים כרגיל ויש פה מחנה השמדה ליד של רבבות ילדים 200 שנה, או כמה שזה לא, סליחה שזה לא יהיה. מהיאור הזה שכולו מחנה השמדה אחד גדול, עולות להקות של ספרדעים. והן נכנסות לכל מקום. הן רודפות אחרי המצרים לתוך הבית, לתוך חדר המשכב, למיטות, לתנורים, לארוחה, לאוכל, הן אפילו נכנסות לתוך הבטן. מה כל כך מטריד בצפרדעים? לפי חז"ל, הקרקור, הרעש. בך ובעמך, אומר רש"י, נכנסו בתוך מהם ומקרקרים, זה הבעיה. הרעש הם עושים.
כשמתו שם ילדים, כשזרקו שם ילדים ליאור, הם בטח צעקו הילדים. הם בטח צרחו. רבבות תינוקות, רבבות ילדים, זרקו אותם למים, הם צרחו, האימהות שלהם צרחו. צרחות, קולות אדירים של זעקה. ואיך הקולות האלה לא ליוו אתכם בחיים? איך הלכתם הביתה? הלכתם למיטה שלכם, לאוכל שלכם, לבישולים שלכם, והקולות האלה הם לא ידדו לכם באוזניים? איך הם לא רדפו אתכם הקולות האלה? איך קולות הזעקה שבאים מהיאור ויוצאים מהיאור לא רדפו אתכם בכל מקום? מה, לא היה לכם איזה קול בפנים פה בתוך הבטן שזועק? איזה קול מצפון? איזה משהו בפנים שאומר, רגע, רגע, אי אפשר להמשיך עם זה ככה? אומה שלמה, ממלכה שלמה מתורבטת של ספרות והשכלה, ואין אחד, אחד, שאומר, עד כאן, רגע, אי אפשר לשמוע את הקולות האלה, את הצרכות האלה. איך אנחנו יכולים ללכת לישון, לאכול, כשזה רודף אותנו? אין אחד שמתעורר. הולכים, הולכים לישון, הולכים לאכול. ואין לך משהו בפנים, אין לך איזה קול. איך הגעתם אנושות מתורבטת למצב כזה? שמפעילים מחנות השמדה לילדים והכל בסדר. יש דם, שפיכות דמים וצרחות וקולות של מיליונים וזה עובר לידך. והקולות לא רודפים אתכם. ואתם ממשיכים ללכת לקונצרטים, ואתם ממשיכים ללכת לתיאטרון, ואתם ממשיכים הכל כרגיל. אבל חוץ מזה שאתם שפכתם דמים, פיתחתם גם תעשייה שלמה של בנייה וחרושת, שכולה כולה בנויה על ניצול נוראי של אנשים. הבלתם עם שלם בחומר ובלבנים, בעבודה שקשורה לאדמה ולאפר, בטיט. ובניתם עם הטיט הזה, עם החמר הזה, עם האדמה הזאת, בניינים ובתים, כל מיני פרויקטים של בינוי, על חשבון סבלם ומציצת דמם של מלא אנשים נטולי זכויות. לקחתם מיליונים והבאתם אותם בכפייה, עבודת פרך, אין להם זכויות, אין להם משכורת, אין להם אוכל, אין להם תנאים. שוברים אותם, ובמציצת הדם הזאת בניתם בחומר ובלבנים. כל הבתים שלכם, כל הלבנים שהבתים שלכם, כל זה נבנה ממציצת דם של אנשים. חז"ל מתארים שבמכת קינים כל בתי מצרים הפכו לקינים, כי כל הקירות עשויים מטיח, מאפר, וכל הלבנים עשויים גם מאפר, וכל האפר הפך לקינים, הקירות התחילו לזוז, הטיח פתאום מתחיל לזוז, כל הטיח זה מלא קינים. כן, כל הטיח שלך, כל הבתים שלך, כל הלבנים נבנה ממציצת דם של אנשים. תבין איפה אתה נמצא. הקמת מחנות כפייה, מחנות עבודה בכפייה, ומזה בנית בניינים וחרושת והצלחה בניצול. שחטת את האנשים עד הסוף, מצצת את דמם באכזריות. הכל קינים פה. כל האפר פה, כל האדמה. אתם לא חברה אנושית בכלל. אי אפשר לקרוא למצרים חברה אנושית. איבדתם צלם אנוש. בסדר, אז יש לכם בעיה עם עם ישראל, איך הגעתם לשם?
יש לכם בעיות, תתמודדו בכל מיני דרכים. איך הגעתם למחנות השמדה, למחנות עבודה בכפייה? איך הגעתם לשם? אתם לא בני אדם. אתם חבורת חיות טרף. ובמכת הרוב, כל בתי מצרים מלאים חיות טרף. זאבים ודובים ונחשים ועקרבים ועריות, מעורבים בתוככם, והם לא הולכים למחנה ישראל ושמתי פדות. יש חיץ ברור והפלטי, הם לא עוברים למחנה, הם לא יוצאים למחנה גושן כי הם מרגישים שפה חברת בני אדם. אבל פה זה ג'ונגל. אתם לא בני אדם, אתם חברת חיות. מי שלא בן אדם והוא חיה, אז אין לו זכות לקנות חיות בבעלותו. אין לו בכלל מושג בעלות אנושית. מי שבן אדם, אז הוא קונה, יש לו מושגים משפטיים של קניין ובעלות. אז הוא אומר, זה שלי, זה שלך, יש משפט, יש דין. אם אתם חברת עריות, חברת זאבים, אז אין דין ואין דיין ואין משפט ואין קניין גם. כי קניין זה, זה הדבר האנושי הכי בסיסי, זה שלי, זה התחושה שאני בן אדם, שאני מכיל את המושג המופשט המושפטי הזה שנקרא בעלות. במכת דבר הדגש זה המקנה. יד השם הויה במקנך. ויפלא השם בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים. והיה מות כל מקנה מצרים. מה זכות הקניין שלכם? מה זה בכלל קניין? במקום שנרמסות כל הזכויות האנושיות הבסיסיות ביותר, אפשר לדבר על משפט? אפשר לדבר על בעלות? על קניינים? על מושגים של אנושיים כאלו בסיסיים של דין ודיין? אין לכם כלום. איך זה קרה? איך הגעתם לשם? איך אנושות מתורבתת מגיעה למקום כזה? תרימו עיניים לשמיים שלכם. האם יש לכם שמיים? האם יש לכם עולם של ערכים מוחלטים? האם יש לכם יראת שמיים? האם יש עקרונות על קדושים שאתם מחויבים אליהם, והיא מה? תסתכלו לשמיים, תראו מה אתם רואים. משה לוקח פיח כבשן, וזרקו משה השמיימה, אבק על כל ארץ מצרים. כל השמיים שלכם מכוסים בפיח. שחורים. אין לכם שמיים. אין לכם ערכים קדושים. חברה שאין לה שמיים, אז היא יכולה להגיע למחנות השמדה. ואף אחד לא יעצור אותה מלעשות מחנות כפייה. כי יכול להיות שמבחוץ אתה מתהדר באינטליגנציה, ואתה מתנהג בצורה מאוד מנומסת, ואתה הולך לתיאטרון, ואתה הולך לאופרה, ואתה מאוד משכיל ומאוד חכם, אבל אתה רקוב מבפנים כי אין לך שמיים למעלה. ומכת שכין פוגעת קודם כל בחרטומים. ולא יכלו החרטומים לעמוד לפני משה מפני השכין, כי השכין בחרטומים. האליטה הרוחנית של מצרים, אנשי הרוח, האנשי ההשכלה, איפה אתם? הוגה דעות אחד, סופר, פילוסוף אחד, משורר אחד, שיבוא ויכתוב ויגיד לא. לא עושים מחנות השמדה ולא מחנות... אחד! שיקים תנועת עם נגד. לא, כולם זורמים. חרטומים זורמים. כל אנשי הרוח, כל אנשי התרבות, אנשי השכלה, עיתונאים, כולם זורמים. אין לכם שמיים? אין לכם ערכים מוחלטים? איפה אתם? אתם אמורים להילחם על הצדק, להילחם על היושר, להיות
המוכיחים בשער, אלה שמזעזעים את החברה, שאומרים למלכות, עיתונאים, תגידו משהו, תכתבו, מחאה, משהו, כתבה אחת. פרופסורים באוניברסיטה, סופרים, כלום, משוררים, כולם מגויסים. הריקבון הפנימי שבתוככם יוצא החוצה. אתם מלאים שכין. כי אין לכם שמיים. מכת ברד, מה שהפריע הכי הרבה לפרעו, זה לא האבנים שירדו, אבני הברד שירדו מהשמיים. הדבר הראשון שהפריע לפרעו, פרעו קורא מהר מהר, חטאתי הפעם השם הצדיק, אני ועמי הרשעים, עתירו, תתפללו להשם. ורב מספיק, רב מיות קולות אלוהים וברד. לא רוצה יותר קולות אלוהים, זה לא ברד. הקולות יחדלון, אומר משה. מה שמזעזע את פרעו זה שיש פה קולות אלוקים. במכת ברד, מהשמיים באים קולות. מהשמיים מגיע אש. לפי רש"י, משה מועלה על השמיים. העלה הקדוש ברוך הוא את משה למעלה מן השמיים. ומה שלא מוכנה לשמוע קול אלוקים מהשמיים, שאין לה שמיים אז גם אין לה ארץ. ומה שמהר מאוד רק לכבות את קולות אלוהים, לא רוצים קולות מהשמיים, לא רוצים, רק לא דבר השם מהשמיים. אז ככה היא נראית. אנושות שאין לה דבר השם מן השמיים, שמתהללת בתרבות שלה ובכוח שלה, אין לה עתיד. אין מה שיעצור את ההידרדרות שלה. אין מה שיזכיר לה את המצפון הפנימי שלה. אין לה מה שיזכיר את הקול שלה. היא עלולה ללכת לכל מיני מקומות עבודים ולא לראות כלום. אנחנו צריכים את מעמד הר סיני שמרומז כאן. קולות אלוקים, אש, משה עולה לשמיים. אנחנו צריכים מעמד הר סיני, צריכים תורה מן השמיים. או שיש 10 מכות אומר שפת אמת, או 10 הדיברות. 10 המכות זה מבוא ל10 הדיברות. תראה מה קורה לאנושות בלי תנ"ך. תראה מה קורה לאנושות שהקימה את הביקורת על התנ"ך. באותה מדינה ששם הוקמה הביקורת שאומרת שהתנ"ך אינו מן השמיים, באותה מדינה ששם זה הפך למדע, באותה מדינה מאוד מתורבתת, נעשו הפשעים הגדולים ביותר נגד האנושות. עם כל מה שיש שם. גדולי המשוררים, הפילוסופים, המוזיקאים היו שם במדינה הזאת. אבל אין תנ"ך. וכשאין תנ"ך, יש מחנות השמדה. יש קולות מהשמיים ויש אבנים מהשמיים. כן, יש אבנים, אבני לוחות הברית, אבנים שיורדות מהשמיים. ושם חקוק על האבן בדיוק 10 הדיברות שאיך אדם צריך להתנהל פה בעולם. אבל אם אתה לא מאמין באבנים האלו מן השמיים, אז תראה איך אתה נראה. מכת הרבה שתופיע בשבוע הבא בפרשת בו. התיאור הראשון של מכת הרבה, וכיסה את עין הארץ ולא יוכל לראות את הארץ. הבעיה הראשונה בהרבה, או התופעה הבולטת בהרבה, זה שאי אפשר לראות את הארץ. הוא מכסה, ענן של הרבה
וכיסה את עין הארץ, אי אפשר לראות כלום. כשהרבה מגיע, ויעל הרבה, ותחשך הארץ, חושך, ותחשך הארץ. כן, כשאין אור, כשאין תורה מן השמיים, כשאין קולות אלוקים, אז זה חושך, לא רואים כלום, לא רואים שום דבר, בני אדם לא רואים כלום. כבר לא רואים את הערכים ולא רואים את הזו, לא רואים שום דבר, האנושות הופכת ללהקת הרבה אחת גדולה. יש הרבה חיות שאוכלות בשדה. הכבשים הולכים לאכול בשדה, וגם העיזים והצבעים, וכולם הולכים לאכול בשדה, אבל כולם משאירים לאחרים. החיות אוכלות, ויש עוד לאחרים, נשאר. כשמגיעה להקת הרבה, לא נשאר כלום. כל העשב, כל פרי העץ, לא נותר ירק בעץ, בעשב הזה, בכל ארץ מצרים. להקת הרבה זה להקת פריטים, מספר אסטרונומי של פריטים אגב. להקת פריטים שלא רואה אף אחד חוץ מעצמה. אין כלום, אין עוד חיות, אין צמחים, אין שום דבר. איזה חושך זה. לא רואים. אפשר לרמוס עמים אחרים, לשבור את רוחם, לגנוב להם את הכל, לשדוד להם את הכל, לנצל אותם עד תום. להוציא להם מהגופות שלהם את מה שצריך להוציא. הכל, הכל, לקחת ולקחת ולקחת, ואין כלום חוץ מהניצול. אין שמיים, חושך מוחלט. לא להשאיר דבר. חושך. בטח שיש חושך. כשאין שמיים, שאין תורה, שאין אורה, אז חושך בעולם. מה זה מכת חושך? מה זה חושך על ערך מצרים? הגדרה של חושך היא מאוד ברורה. לא ראו איש את אחיו. זה הגדרה של חושך. זה נקרא חושך. לא ראו איש את אחיו. זה הכל. אם יש חושך, זה בסוף מגיע אליך הביתה, אתה לא רואה גם את אח שלך. כי אם אין שמיים, אז אין כלום. אז אתה לא רואים אחד את השני. אז לא רואים כלום. אין אחווה. לא רואה איש את אחיו. ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. ומה תעביר לדור הבא? ומה תגיד לילדים שלך? מה תאמר להם? שדרסת את כל האנושות? שרמסת? שניצלת אנשים עד תום? ששחטת ילדים? שהקמת מחנה עצמא? לא היה לך מצפון והיה לך שום בעיה עם זה? וכל אנשי הרוח לא אמרו כלום, והעיתונאים לא אמרו כלום, והתקשורת ואנשי המדע והאוניברסיטה, אף אחד לא אמר כלום. מה תגיד לדור הבא? יש לך מה למסור לדור הבא? יש בשביל מה להוליד ילדים לעולם כזה? לאנושות כזאת? יש לגיטימציה בכלל להוליד בנים? מה תגיד לבן שלך? מה תאמר לו? מה תספר לו? שפעם היו פה מיליוני אנשים והשמדנו אותם? אין לך לגיטימציה להוליד ילדים. הבן הראשון שרצית להוליד וחשבת יש לך זכות להוליד ילד, ביטלת, נעקרה ממך הזכות להוליד ילד. כי אין לך מה למסור לו. ובאותם רגעים, בדיוק, שהמצרים מאבדים את זכותם להוליד ילדים, המצווה שבני ישראל מצווים עליה זה והגדת לבנך. מה אתה אומר לדור הבא? זה השאלה אם יש לך זכות להוליד דור הבא. אם אתה לא יודע מה להעביר לו ואין לך מסר חינוכי, אז מה אתה מוליד אותו? בדיוק באותם רגעים שהבנים שלהם אינם, אנחנו עסוקים בארבע בנים,
הגעת לבנך, ולילה שלם. עסוקים במה מספרים לבנים. ומה שמספרים לבנים, זה שבלי עשרת הדיברות, יש עשרת מכות. שבלי תורה מן השמיים, אז אוי ואבוי לארץ. ותוך כדי מכת בכורות, עם ישראל יתחיל לקבל את המצוות הראשונות שלו. התורה מתחילה בחודש הזה לכם. התורה מתחילה בדיוק בזמן שמתכוננים לקראת מכת בכורות. זה בא בעת. בזמן שהמצרים מאבדים את הלגיטימציה שלהם להוליד ילדים, אנחנו מתחילים לקבל תורה. וישננתם לבניך. מה העבודה הזאת לכם? זבח פסח להשם. בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. יש פה הבחנה. לנו יש עתיד. יש ילדים. יש שמה לא עוד ילדים. אנושות שאין לה תנך, גם אין לה מוטיבציה להוליד ילדים, כי היא יודעת שאין לה מה למסור להם. וזה לא משנה אם מגיעה מכת בכורות, או שפשוט יש מאזן ילודה שלילי. כי האנושות מרגישה שהיא לא יכולה להיות ילדים, כי אין לה בשביל מה. המדינות הנאורות האלה, המתורבתות האלה, אין להם ילדים. שני ילדים זה משפחה ברוכה שם, מרובה במדינות האלה. חסר להם ידיים עובדות למדינות האלה, מולכות ונעלמות, כי אין להם ילדים, אבל כי אין להם בשביל מה, והם לא מאמינים. מה הם יאמירו? מה הם יאמרו? מה הם יגידו? פרשת בו תסתיים, כי שלחה בנך, מה זאת? והרוג השם כל בכור, וכל בכור בנה יפדה. יש הבדל בין הבכור שלנו לבכור שלכם. כשבן בכור נולד אצל יהודי, אז הופעת קודש מופיעה בעולם. בני בכורי ישראל. חובה חינוכית מתגלה איתו ביחד. תפילין יגיעו לאות על ידך או לתטפות בין עיניך. למען תהיה תורת השם בפיך. הכל מוביל לשם. למען תהיה תורת השם בפיך. זיכרון יציאת מצרים יהיה המפתח של עשרת הדיברות. כך יפתחו עשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. הבנת? זאת הסיבה המאוד מאוד מאוד מצוינת לקבל עשרת הדיברות ותורה מן השמיים. אין שאלות. הכל ברור. אנחנו זקוקים לתנך. כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. אנושות בלי תנך, הדבר המסוכן ביותר שקיים. בוודאי שהתנך בא לתת הרבה יותר מזה. הוא בא בוודאי גם לרומם אותנו, לקדש אותנו. אבל צריכים לזכור, צריכים לא לשכוח. צריכים כל הזמן לומר ולהצביע על השורש ולא לוותר עליו. כי הם הגדירו שהמטרה היא לעקור את המצפון מלב האדם. והדרך לעקור את המצפון מלב האדם זה רק על ידי השקטת קולו של התנך. מדע שלם הוקם. פרופסורים נאורים וחכמים חתכו את התנך לחתיכות, השפילו אותו עד אפר, ביזו אותו, הוציאו ממנו את כל נשמתו, הרגו אותו.
הכשירו את הדרך לקטסטרופות אנושיות. צריך לזכור ולהזכיר כל הזמן את השורש הזה. כל הזמן. אנחנו, האנושות כולה וכולה כולה, צריכה ללא הפסקה את יראת אלוקים, את דברי השם מן השמיים. ואפילו כולנו חכמים וכולנו נבונים, מצווה עלינו לספר עוד ועוד ביציאת מצרים, לא לשכוח. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. אפילו כולנו חכמים וכולנו נבונים, חובה עלינו לקרוא כל הזמן ספרות ותיעודים היסטוריים, ללא הפסקה. לא יכול להיות שיעבור על נער יהודי ועל איש יהודי או אישה יהודייה חודש אחד בחייהם שבו הם לא קוראים או מעיינים או נזכרים. מה קורה לאנושות בלי תנ"ך? ויש עדויות ותיעודים ויש סיפורים וסרטים ואין סוף ספרים. וכל הזמן, ללא הפסקה, לקרוא ולקרוא ולשמוע ולשמוע מה קורה לעמים שלמים. מה קורה כשאין תנ"ך? חודש שבט, הבא לנו טובה, ראשי תיבות, שנשמע בשורות טובות, שבת שלום, חודש טוב.